ישבתי השבוע במסעדה, בא מישהו אומר לי, המסעית בחוץ שלך היא חוסמת. אמרתי לו, לא. אחרי זה בא המלצר, אומר לי, המסעית שלך בחוץ? אמרתי לו, לא. אחראי משמרת הגיע, אמר לי, המסעית שלך... נכון, הבן אדם הרביעי ששואל אותך, אתה כזה, רגע, יש מצב, יש לי מסעית בכלל? אולי אני לא סטנדאפיסט, אני נהג מסעית. הבעיה איתנו, גברים, שיש לנו חשיבה עצלנית. יחסית לנשים, שאתם לא עצלניות. נכון. נגיד, תשימו מברג על המזנון ליד הטלוויזיה, והוא יתגלגל, והוא עכשיו נפל בין המזנון לקיר על הרצפה. מה תעשו? תזיזו, תיקחו את המברג, שימו בארגז כלים. איך גבר חושב, אתם יודעים? מעכשיו זה המקום החדש של המברג. אני ארצה מברג ושם, רמי לוי נכנס לשוק ההלוואות. כן. זה מטורף, הוא בהכל. סופרים, אינטרנט, סלולר, קופיקס. לא יודע מה יהיה עוד כמה שנים. מה הכי אוטו חדש? זה הרמי לוי ספורטאז' החדשה. היום שאתה יושב בדואר ופתאום איזה מבוגרת חופרת לך כזה, למה אין עוד עמדה? אתה כזה, אני לא מכיר אותך, גברת, מה את רוצה ממנו? עכשיו, אתה הולך לסופר, מבוגרת אחרת, למה אין עוד קופה? הולך למסעדה, למה אין עוד מלצר? זה כאילו יש טנדר כל בוקר שעושה מלא נשים מבוגרות, ומפזר אותם בסופרים וסניפים של דואר להתלונן. מה שאתה? לא, אני מדמיין אותם בטנדר, למה אין עוד טנדר? מה קרה? אני קראתי לילדים סיפור. בפעם הראשונה שקראתי את הסיפור הספציפי הזה. כאילו לא ייקח עכשיו, אתה קורא את זה בשיא הביטחון, אבל אתה לא באמת יודע מה קורה בסיפור, אז יש פלטות לפעמים. אני אתפוס אותך חבוב! לחש האריה. אה, זה לחש? אז תשימו לחש לפני זה. מה לא אומרים? נותן את התפקיד של החיים שלי לפעמים. ובסוף לחש. מה מעצבן? מה מעצבן? אנשים שמתקנים אותך על טעות, ואז אחר כך הם לוקחים הפסקה קטנה ונהנים מהטעות שלך. מכירים את האלה? אתה בא לחבר שלך, פגשתי את ג'יבוטשו ברחוב, אז הוא אומר לך, ג'יבוטרו! ג'יבוטשו. לא, אתה בא לחבר שלך, אני הכי אוהב בן אנד ג'ריס את הטעם, את הגנקי גנקי. צ'אנקי מנקי. גנקי גנקי. הוא מתקן ביניהם. אני אגיד לך מה מעצבן, אני הייתי במלון באילת, אוכל בחדר אוכל בורקסים, הם היו יבשים. תקשיבו, שירות גרוע במלון, אני בא למלצרית, אני אומר לה, בורקסים יבשים. מה היא אומרת לי? מה? אני יודעת. מה? אז תקשיב, הלכתי לאחראי משמרת. נו. אמרתי לו, תשמע, בורקסים יבשים. מה הוא אומר לי? אני יודע. מה זה, באתי לקבל שירות או לפתוח פורום תלונות על המלון הלאומי? רגע, זה לא הסוף. בסוף אכלתי את הבורקס. חבר שלי אמר לי, אבל זה יבש. אמרתי לו, אני יודע. שמעתם סיפור מעניין שתיירת נתקעה על פסגות ההרים המושלגים בנורווגיה? מה? ואיך היא חולצה? היא פשוט פתחה חשבון טינדר, אמיתי, ומצא גבר באפליקציה, והוא בא לחלץ אותה. די, נו. לא, באמת, סיפור אמיתי מדהים. אני חשבתי, מי הגבר שאמר לעצמו, בוא נגדיל את הרדיוס גם להרים? איזה נואש. איזה נואש, יאללה. גבר טיפוסי, מה שנקרא. גבר טיפוסי. טיפוסי. תשמע, מה מעצבן? כן! אנשים שאומרים את המשפט, אתה תאמין לי אתה. מה? כי בחיים אין המשך למשפט הזה. הבן אדם נתקע, ואז מה הוא עושה? הוא פשוט חוזר בלופים על אותו משפט, נכון? תמיד זה כזה, אתה תאמין לי אתה. תאמין לי אתה. ואז אחרי זה הוא תקוע עם שאריות כזה, אתה תאמין לי אתה, תאמין לי אתה. ארז, מי החליט שבארץ אפשר לנסוע רחוב שלם ברוורס, כאילו זה בסבבה, נכון? כאילו בארץ זה חוקי. תקשיב, יש לי חבר נוסע רק רוורסים. מפספס פניה, כל הרחוב רוורס. הוא שם את המדבקה של איך אני נוהג במקדימה של האוטו. מה מעצבן? אתה שואל בחורה, מה הגובה שלך? אז היא אומרת לך, אני 1.60 מ' עם נעליים 1.64 מ'. מה אכפת לי כמה אתם עם נעליים? שאלתי מה הגובה שלך. אני 1.84 מ', על תיבת דואר אני 2.40 מ'. על מרפסת אני 4 מ'. לא נהיה ככה, כמה אתה שוקל? 80 עם אבטיח 88. חם לנו, ולצערנו אנחנו מזיעים לפעמים בבית צ'כי, קרה לך? בטח, כל יום. אז אני אמרתי, צריך לנצל את הרציבות. כן. וזו חולצה מיוחדת. לא, באמת. זו חולצה מיוחדת שיש בה זרעים ודשן, ואז מה קורה? מה זאת אומרת מה קורה? אתה יושב במשרד, חם לך פתאום, אז בכיף שלך, אתה מרים את זה. לא שומעת. לא. זה ידידותי לסביבה, זה ריחני.